אז יאללה, תן לנו קצת בדיחות להם, אחרי שצחקתי קצת. תבאס אותי. אוקיי. משה אשכנזי וג'ניה ליבמן חזרו בגרגל ההצלה ורוקדים עם כוכבים. הקהל בתגובה, רק אני כאן, איפה הפופקורן? אני ממש צריך להגיע הביתה עוד מעט. כי זה לא מעניין? כי זה אף אחד לא צופה בזה. אתה יודע שאתה מכיר את ג'ניה ליבמן? אני בטוח. כן, כן, יש לה סטודיו בנתניה, אם אני לא טועה. כן, ציצה פרז או משהו כזה, לא זוכר איך קוראים לזה. משהו עם ציצים, ככה אני זוכר. אוקיי, תמשיך הלאה. אוקיי, סין תומכת ברוסיה במלחמה, נשמע שהמלחמה קרה עכשיו הפכה למלחמת עצירות. נגיד, זה ככה. Let's put it like that. איך אומרים, אורז נכנס בשמחה יוצא בתרועה. טראמפ אמר שהוא לא פוחד מצבא רוסיה, זה יפה, כי פוטין גם בגובה של הביצה שלו, וזה גם לא מעניין את הביצה שלו. וואי, אני מתגעגע לדונלד, אחי. אני גם מתגעגע לדונלד. אני מתגעגע לדונלד, היה כיף איתו, היה מעניין איתו. היה צחוקים איתו. תן לו, יחזור לכותרות עוד פעם וישעשע את כולן. אוקיי. זה בדיחה מורכבת. יש שמועות שרוסיה מכינה פצצות אטום לשיגור במחוז רחוק באוקראינה לאזהרה. שלחנו למחוז זיטה אנגל כדי שראיין את התושבים. קל. כן, אוקיי. עשינו רשימה, אני וחברה שלי עשינו רשימה של סלביטאים שאנחנו, אתה יודע, שכזה אנשים שאנחנו נהיה איתם, שמותר לנו ללכת אליהם, מותר לנו להיות איתם, אתה מבין? כן, דה ליסט. יש לנו הזדמנות, הולך על זה, לא חושב אפילו, דה ליסט. אני שמתי ברשימה שלי, אתה יודע, כל מיני סלביטאיות ישראליות, אתה יודע, שמתי את אלונה טל, שלומית מלכה, רק למה לא? היא שמה, אתה יודע, היא כתבה את השם של הדבר שלנו. עוד אחד. עשו מחקר של יחס עלות תועלת למוצרים לניקיון חרקים. ומסתבר שצמחים טורפים זכו במקום הראשון. ובמקום השני, מי זכה? בדיוק. אסי עזר. לא, לא, לא מיצינו את העניין הזה, אחי. לא מיצינו את הגג הזה, אחי. לא, כאילו, אוקיי, חלס? מתישהו מספיק? לא, לא קורה, לא קורה. אנחנו ממשיכים את זה לפחות לעוד 100 פרקים קדימה. תמיד בכותרות, תמיד בכותרות. עד שזה ייקלט, הוא תמיד בכותרות, אחי, הוא תמיד, זה אף פעם לא. נושא... אבל יש לי אחד בשבילך בהקשר לנושא שדיברנו עליו אתמול, בערך הנושא ההפוך ממנו, אתה מוכן? כן. אייזיק ניוטון גילה את כוח המשיכה, ואתה יודע מה, אני, הייתי עושה מה אני גיליתי? מה גילית? את כוח המשיכה של ביצים של זקנים לרצפה. מה תגיד על זה? אני, אם אני הייתי אייזיק ניוטון, שם ביצים על הרצפה. אם אני, זה מה שהייתי עושה. נראה לי מישהו מהמשפחה שלחה הודעה בוואטסאפ, אתה צריך לבדוק את זה.